טוב, מי מוכן להסביר, מי מוכן להסביר מה קורה פה? שי, תסביר לי למה הם עושים את זה. אוקיי, הם שני, עכשיו בן מאוד רעב, צר לנו לאכול. השפיכו לו על האוכל. ונאכל. למה אתה אומר את זה? האוכל שלו רטוב. עכשיו אמא תראה את זה ובמה היא תדאגי. היא לא תראה. אז גם יהיה מקטעים... יש לה גלסת הבמה. אה, אוקיי. אלעד, מה יש לך לאחל לנו לפני הטיול? לא מתעצבים אותי. שנחזר בשלום. זהו? אתה יודע שזה התיעוד האחרון שלנו, מכיר לנו משהו. ואז פתאום מוצאים את הקלטת. זה המחשפה מבלו שלוש. המחשפה מבלו שלוש. איך נדבר ככה, ידפו. טוב, איפה נחל הרוגות? זה פה, איפה? יש את הבת? הנה אבא שלו. אנחנו צריכים גם לעבור בית ליז. רגע, תן לי לצלם מה הולך פה. צריך לעבור בית ליז. נו. לקנות עצם. אין לך אבא. זה כל הרבה, אמא שלך מת. צילום של אלדה. רגע, רגע. עכשיו, עכשיו תהיה אייל פלד, תגיד, הנה אלדה. לא, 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 זה... פה אייל פלד. אנחנו כרגע נוסעים לחרמון, בתקווה שהוא פתוח, ואנחנו נוסעים לצימר ומטולה. עכשיו, אני צריך להתמודד עם שלושת האנשים האלה, כל הנסיעה. זו משימה מאוד קשה, אני מקווה שאני אעמוד בה, ובחזור. וגם זה נהיגה, וזה דרך קשה, וזה הרבה זמן. עכשיו הולכים לשתות קפה, וזהו, ואם איבדתי את חוט המחשבה. בכל מקרה, אנחנו פה בבת שלמה, יכול להיות שתהיינו בדרך, לא בטוח, אבל אנחנו מקווים שיהיה טוב. תצלם רגע את הכביש. הנה כביש. וואי, כביש. יפה, תחזור אליי. עכשיו, בגלל שאין לנו מספיק קלטות, אנחנו נעצור ונצלם פעם הבאה עוד ריצה. רגע, בן בוחן פטע, איפה אנחנו? בדרך לחרמון. לא! לא! חשבתי שאנחנו בסוריה. תסלח לי, איך אני מגיע חרמון? חרמון אתה לא צריך? דה! חרמון ממשיך ישר, מגיע חרמון. אתה ידעת? לא ידעת, עברית. Что не понимает? Что ли понимаешь? Что не понимает этот хермон? אני מצלם. בזמן היא נפנה. אוקיי, בסדר. אתה מצלם בן? יאללה. אבל כשיהיה נוף. תצלם את הנוף הזה. תצלם את זה. תצלם, זה עצום, אתה חמור. אוקיי. אל תתבחינו לי על הרוח, כן? אל תפנה את החלון. נכון, צלם גם דרך החלון, כן? לא, זה חבל, זה חוט רע. בטח, תצלם. תעצור, תקלטת. וואי, זה מצלם. תשמע, יש הרבה אנשים מסוכנים בכביש, שלא מסתכלים על הכביש שהם נוהגים. ונוסעים לשוליים, ולא מסתכלים. אה, כמוך? כל אחד כזה. זהו. עכשיו, הנה צמד גולני, מה עושים את צמד גולני? הקפצה! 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 מה עושים את צמד גולני? מה? הוא לוחש מעולה. נכון, קריית שמונה כרמיאל, איזה כניעה בשלי, יאללה, מה, ראיתי שם שבט. אתה מצלם? כן. תגיד, אתה מסתכל על הכביש? זה היה הקפצה בשידור חי. מסתכל מה רשום פה בשלט, אתה יכול לראות את השלט פה? לא. המראה סתירה. אחרי שאני לוקח קריית שמונה, כל מיני ישר? אין קרביים, בדרך הביתה. זקנים. בוא בוא בוא, תצלם אותם, אה? אין ערבים בדרך הביתה. חזרו מהפתש? ערבים כל הזמן מהפתש. הנה צומת גולני. הנה אין לו משתכן בתמיהה. טוב, תכף להשאיר קלטות. שי, שי, זה לא... זה אלדד. זה אני שם. אני אלדד. כל אחד עושים עליו ילד. אני שם. כמו בכיתה. אני אלדד. אני שם. תן לבן לצלם, שי. טוב, זהו, כמו צילם. אז אלדד. טוב, זהו. צלם. רואים כמו צלם. לאט, כל העבור בעיה. לא, את הפורום! תרגיל בבית. זה? לאט! עכשיו, אני רציני, סקור את זה. איפה הגענו? ליד רביד. אהה, מכירה?
תגיד לנו 50 קילומטר לקריית שמונה. רביד, עוד 50 קילומטר אנחנו בקריית שמונה. לא, זה... העת ירידת תלולה, שאני אצלם את זה. העת ירידת תלולה. רגע, אתה לא אמור לצלם את זה. מה? לא, לא, זה... תצלם? תצלם. רגע, רגע. אנחנו מגיעים לירידת תלולה. מה? כי אם תוסיף בעת את הדולות, אני לא יודעת... הלו? למפולת. מה? וואי, זילפין. אמא, אין קליטה. אתה... אמרתי לך לא, נכון? לא, לא צלם. אתה מצלם. הנה, אני עכשיו מצלם, בוא. אוקיי, ביי. קצת לפנים? מה? לא, כי אין קליטה. שיט, אתה ממש מניה. ביקשו לך כמו בן אדם לא לצלם. אני אצלם פה. בסדר, מה אתה מצלם את השיחה שלי? לא צלם את השיחה שלך. זה צמצר. בסדר. מה? למה זה כזה נורא? כמו אמרת שם. קריית שמונה צריך לפנות עכשיו. עד הסוף, בסוף ימינה. הנה צומתי, בוא נה, איך הוא מכיר את כל הארץ, האבא הזה, יאללה. אני אמר, כלי הולך לשוק. ימינה, גריה? קריית שמונה, מסתום. עכשיו, אני אומר לך, לא ההוראות, סע עד אותי. כן, אתה אומר לי. ים, חניון. בית זה אוטו. מה אתה צלם? את האוטו, מימוס. טוב, עוד נגיע לקטעים יותר יפים, אז צלם שם, אז תגיד. מה זה אינטיפאדה הזאת? לא, לא, אתה מה? רוצים בקלטת! מה, אתה בקלפי? רגע, אתה השתגעת לגמרי? שושי, אין לנו מספיק קלטה. נכון? יופי, תבזבז על השטויות האלה. יאללה, צלם. הנה חרמון. נכון. אנחנו נוהגים כבר 3.5 שעות. נכון. להוריד את החצי שעה של ההפסקה, 3 שעות. אז גם מרחק לילי יש לנו פה. איפה יש לנו את הילפלת? איזה עושר, עושר מהילד. בן, אנחנו בחופשה. לא נשים לבסיס. ייי. טוב, בן, נראה אותו. טוב, עצרת. בן, תעשו לנו מוזרה על הטיר. די, נו. אתה מוציא אותו מפרסים, תגיד, אתה לא סוחר כבר. איזה מפרסים, נעליים מפרסים, מה יש לך? מה יש לי? אתה תחתונים, תולה למעלה אוטו, עושה מפרסים. נסגור את זה. אמא. אמא זה החדרית? הגענו למטולה. טוב, תחזור הביתה. צריך להתקשר אליי, תשאול אותך מגיעים? היא ירה בכלל? נו, ו? נו? נו? מה, היא נחמדה? היא נחמדה. אה, באמת? כשאתה יכול להסיק לצלם אותי בלי סיבה? מה להגיד? שי, דרי. נו?
אורות. האורות נגמרו. אבל יש שם את הטלפון. אוקיי. תתחבא! מה מספר אותו? עוד פעם. יש? 0, 4, 6, 9, 4, 1, 9, 2. רבקה. זה דורון. שלום. רבקה? אתה מדבר על דד, הבן שלך היה. כן, מה קורה? עכשיו אנחנו צריכים להגיע אלייך. ולא הבנתי בדיוק איך מגיעים ממטולה אלייך, כאילו מהכניסה. מהשער הצהוב. בנושא. כן. אוקיי. להמשיך ישר בשער, לא לפנות למט... אוקיי. ימינה, אוקיי. אוקיי, אוקיי. מוצאים באוטו? אוקיי. אוקיי. 5 שניות, נשרוף את המצלמה הצידה. 5, 4, 3, 2. איפה הוא הולך? קרב! 1 אתה צריך להתחיל מהחמש שלי מההתחלה. בסדר, אדוני... אתה אמור לזרוק באפס, לא מה אחד. לא, יש עוד זמן. אתה באת מחוקים. אוקיי, עוד פעם זה... עוד פעם זה מכוון עליי, זה יהיה הרבה יותר חוזר. ועוד איך זה התוכנת לצריבת הכי תפוקה שקיימת. הוא מצלם. הוא זורק אבנים שאתה צלם, הוא זורק עליהם מקודם. באמת? עשה לי אינתיפאדה. אינתיפאדה. איפה לא אבן? בתוך הרשם. תראה איזה מצילום, זה אתה... יש ילד. מה, אני מוציא ככה גם כאן וזה, ואתה מצלם אותי כמו איזה מניאק. כן, אני מניאק. איזה מניאק. איזה מניאק הזה, איזה מניאק. מה אתה עושה?